נושא כזה, אתה אומר, שאלה פשוטה, יש הורים שיש לילדים שלהם הפרעות קשר וריכוז, או הפרעה אחרת לגמרי. או הפרעה אחרת לגמרי, מה שאתה רוצה, תשים פנימה הפרעה, והם רוצים לעזור לילד, כי הם אנשים נחמדים וטובים, והלב סובל, והם לא יכולים לראות שהוא סובל, כואב להם הלב שהוא סובל, ורוצים לעזור, וזה יחצים בציניות כמובן, כן? הם כל כך רוצים לעזור לילד, כי לדבר אין לי בעיה, אני רוצה להשתגע. לא, מה, אנחנו לא רוצים, אנחנו רוצים לעזור לך, אנחנו רוצים שתקשיב יותר טוב בלימודים, מה פתאום שלא תקשיב, אתה צריך להקשיב, אם לא תקשיב, לא תגדל. אוקיי, גם רוצים לעזור לו, ונניח שבאמת יש לו בעיה, אוקיי? אבל הם לא מצליחים לקחת אותו לטיפול, כי הילד לא מוכן ללכת לטיפול. וכשאמא שלו אומרת לו, בוא לטיפול, הוא אומר, לכי אין לטיפול, אני לא צריך טיפול, אני צריך טיפול, את לא תגידי לי שאני צריך טיפול, מי את שתגידי לי שאני צריך טיפול? תגידי לך אגב, זה ילד גדול, אתה דווקא ילד... כן, ילד גדול, ככה. זה ילד שאפילו בבוגר. זה אותו דבר, זה אותו דבר, זה אותו דבר. אותו דבר. והדבר הזה נכון לא רק לילדים, זה נכון גם לבני זוג. אני חושבת שהוא צריך ללכת לטיפול, אני חושבת שהיא צריכה ללכת לטיפול, אוקיי? והוא לא רוצה ללכת לטיפול, מי את שתגידי לי שאני ללכת לטיפול, וכולי וכולי. עכשיו, השאלה היא זה מה עושים. אז בעיקרון, אין לזה פתרון ישיר. זאת אומרת, אתה לא יכול לקחת מישהו לטיפול כשהוא לא רוצה ללכת לטיפול. למה אתה לא יכול? למה זה לא יעבור? למה זה לא יעבוד? למה? כי הבן אדם... לא, בוא נעשה את ההיפוך, בוא נעשה את ההיפוך. כי הבן אדם אף פעם לא מושלם, אבל יש פה בעיה אחרת. כדי שטיפול יצליח, כל טיפול מחליף בעיה בבעיה, בסדר? עכשיו, אבל אלא מה? שכדי שהוא יצליח, אתה צריך לרצות את הבעיה השנייה. עכשיו, אם בן אדם יש לו בעיה קשה לריכוז, נגיד, אם הוא לא רוצה לפתור אותה, אתה לא יעזור טיפול, הוא לא רוצה לפתור אותה. לא משנה מה תעשה, הוא לא רוצה לפתור אותה, אוקיי? עכשיו, אתה לא יכול להכריח מישהו, עכשיו, מה קורה? מה זה טיפול? טיפול זה בעצם לשנות מציאות. עכשיו, במקום שהוא יהיה כזה, הוא יהיה כזה. עכשיו, כדי שהבן אדם ירצה לשנות המציאות, יש מלא דרכים, אבל בעיקרון, כדי שהוא ירצה, הוא צריך לרצות לשנות את המציאות, ואז נלביש לו את הפתרון. אבל אם הוא אומר, אני מתנגד לשנות את המציאות, אני שונא את השיעור, לא רוצה להקשיב. אני רוצה לדמיין את עצמי משחק בהפסקה תוך כדי שיעור ככה ושאני לא יודע מה אני זה כדי שלרצות... עכשיו, זה תת מודע שלא רוצה את זה אפילו. אפילו יכול להיות תת מודע, אפילו שהוא לא אומר, תת מודע שלא. רק עכשיו, תמיד. בין לבדוק מה אמרת, היא לא עושה את עכשיו, עושה את זה תמיד. אוקיי. עכשיו, אם הבן אדם עצמו לא רוצה, זה לא כל כך אין טעם לריב איתו, בפרט שיש פה בעיה אחרת גם כן, שאתה כאילו מכריח את הבן אדם לחשוב שיש לו חיסרון. הוא לא רוצה. הוא לא חושב שיש לו חיסרון. מה תגיד לו שיש לו חיסרון? אתה אומר לו, טוב, כי כשהוא יגדל, זה לא רוצה שהוא יגדל, הוא עכשיו רוצה לשחק. מה שהוא יגדל, מה אכפת לו מה יקרה שהוא יגדל, זה לא מעניין. ומה הפתרון? אז מה בכל זאת? אז מה כן עושים? הפתרון הוא כזה, אוקיי? מה הפתרון, מה שצריך להיות, זה שאותו הורה, שהוא יהיה המטפל. אם להורה מספיק חשוב, יש פה שני דברים. יש הורה שחשוב לו הילד, ויש הורה שחשוב לו חצי הילד. אם חשוב לו חצי הילד, הוא אומר, אני רוצה לקחת את הילד לטיפול, והילד לא רוצה. מה נעשה? מה נעשה? לא יודע מה לעשות. באמת אתה רוצה לעזור לילד שלך? תלמד אתך, לטפל בילד שלך. תבוא אתה לפגישה, ואתה תציף את הבעיות, ויסבירו לך מה אתה צריך להגיד לילד. עכשיו, ולאו דווקא בצורה ישירה, כי זה לא אומר שאתה עכשיו תגיד לילד שלך, תקשיב בלימודים. יסבירו לך מה להסביר לילד, איך לעשות פסיכולוגיה הפוכה, ומפה ומשם ומשם ומפה, כדי לגרום לילד להקשיב יותר, להיות נחמד יותר, לא שלא יהיה לו בעוד התנהגות, שלא יהיה אלים, שלא זה. עכשיו, אז מה הורה אומר? הרבה פעמים, לא, אין לי כוח, עזוב, נו, מה עכשיו אני אלך, זה עזוב, זה לא מתאים לי. אם הילד רוצה, אז אתה לא באמת רוצה שהילד... אתה לא מוכן להשקיע. לכן, מה שאני מנסה לומר, זה מה שצריך לעשות פרקטית, זה אם את אור בדבר רחב יותר, אם אתה רוצה לשנות מישהו והוא לא מוכן להשתנות, והוא לא מוכן לבוא להשתנות, אז תבוא אתה, ואתה תלמד איך לשנות אותו. או תלמד איך להסתנכרן איתו. כי בסופו של דבר, זה לא שההורים הם תלית שכולה תכלת, והם הכי חכמים וזה, ורק הילד הוא עקשן פרד. לא, לא. גם ההורים עצמם לא מבינים בדיוק, ולא זה, ולא זה, וכל הסיפור. ולכן, מה שצריך לעשות זה ההורים צריכים, כי תכלס, איך הם יהיו הורים? במקרה, נכון?
ויצא ילד, נכון? זה לא שם, זה לא שם לפני משהו, קורס, למדו, הבינו, מה הם מבינים? מה, אין לו, הוא לא רוצה להקשיב בלימודים, מה ליד הזה, זה קודם לפני שבאת הילדים? כאילו, להקשיב את הסירה, אתה צריך היום רישיון. כדי, אתה צריך רישיון. נכון, כי מי ינפיק רישיונות? כי רישיונות זה לפי קנה מידה, ואיך נדע מה קנה מידה? כל אחד אומר, אני רישיון זה רק עם אותה כזה, רק עם אותה כזה. עכשיו, מה שאני מנסה לומר, זה שהדברים האלה נלמדים. אם לילד יש בעוד התנהגות, בעוד קשר וריכוז, לא משנה מה זה יהיה, הילד לא רוצה לבוא, מה שצריך לעשות זה שההורה צריך לבוא לפגישה, והוא צריך קודם כל להבין את הילד, להבין למה הילד מתנהג ככה, מה מניע אותו, אין לו שום הפרעת התנהגות. אפשר לזה שהוא יוכל להבין את היותר מתוך... נניח של ההורה של כל הידע, תקשיב, בדרך כלל אצל הורים, בפרט במערכת החינוך שלנו, הם בטוחים שהפתרון היחיד שיש לילד זה לתת לו כדורים בעיקרון, אוקיי? כי הפסיכולוג, מה שהוא יודע במקסימום לעשות, זה להבחן שלילד יש הפרעה. מה עם פסיכיאטר הדרך אגב? זאת אותה דבר, פסיכיאטר יודע לתת לך את הכדור, בסדר? עכשיו שנייה, עכשיו, מה הוא יודע לעשות? עכשיו, אתה אומר, מה, אני צריך את הפסיכולוג שיגיד שהילד שלי יש בעלי התנהגות? גם אני יודע שיש לו בעלי התנהגות, בשביל זה הבאת אותו לפסיכולוג. אני רוצה שהפסיכולוג יסביר מה לעשות כדי שהוא ישנה את זה. עכשיו, בדרך כלל ההורים במצוקה, והמצוקה מתחילה מזה שלא מבינים למה בכלל הילד מתנהג ככה. עכשיו, למה לא מבינים? כי הילד לא מסביר, והילד לפעמים גם מסביר במסרים מנוגדים. כי הילד לא מבין את עצמו, ועוד שהוא לא מבין את עצמו, לפעמים הוא חושב שהוא מבין את עצמו הפוך. כאילו, הוא חושב שהוא מבין את עצמו, והוא מסביר את עצמו, אבל זה הפוך מה שהוא באמת מתכוון. וההורה אומר, אבל הוא אמר לי, כן, אבל אתה לא יודע שהוא חשב הפוך. והוא אומר, מה שאני יודע שהוא חשב הפוך, ההורה אמר לי ככה. וזה סיפור מהסיפורים. לכן, יש אנשים שמבינים את הנושא, ואז אתה בא לבן אדם, קובע פגישה, ואז הוא מסביר, קודם כל תבין מה עובר לילד בראש. קודם כל תבין את הבן אדם, יש בן אדם, מה עובר לילד בראש? מה מניע אותו? לא משנה מה ילד אמר. ילד יכול להגיד לך, כואב לי האוזן, מתכאב שכואב לו רגל. זה לא משנה מה ילד אמר. הוא אמר, אני... זה... לא משנה מה אמר. קודם כל נבין מה מניע אותו, מה הרצונות שלו, מה המטרות שלו. קודם כל נבין מה החומר גלם שלנו. עכשיו נבדוק מה אפשר לעשות, מה אי אפשר לעשות, איך לעשות, איך לעשות בדרך סיבובית, איך לעשות בדרך עקיפה, איך לעשות באמצעות מסרים כאלה, איך לעשות באמצעות בתת מודע, להגיד לו ככה, הוא יחשוב ככה, דברים כאלה. אבל אז ההורה באמת הופך להיות הורה, כי זה תפקידו להיות מחנך, לא תפקידו לעבוד, אולי זה כן תפקידו, הכל תפקידו, יכול גם להזניח את הילדים, אבל בעיקרון, מה ההורה אומר, אני תפקידי לעבוד ולממן את הפסיכולוג. לא תפקידך להיות הורה שלו, נכון? אז אתה תממן לעצמך את הפסיכולוג ותבוא, והוא יסביר לך איך אתה תהיה הפסיכולוג של הילד. מה, חינוך הורים, אז אתה צריך לחנך אותו, לא פסיכולוג. אז אתה תלמד איך לחנך אותו. נכון שזה תהליך וכו' וכו', אבל זה גם אפשר בהזדמנות אחרת להעלות בעיה ספציפית של התנהגות או זה ולדון בה. אבל הקו המנחה אומר שההורה הוא עצמו צריך להיות המחנך, וההורה צריך לבוא, וגם אם הילד לא רוצה לבוא לפגישה, זה יותר טוב אפילו, שההורה עצמו ילמד, שיבין את עולם הילד, שיבין הילד הוא לא רובוט, שיבין מה מניע את הילד, אדם הילד לא יודע להסביר את עצמו אם זה ילד קטן, עד שהילד הזה יכול להיות שבעוד 40 שנה, הוא רק יבין למה הוא לפני 40 שנה עשה ככה. אתה מבין, אבל איך עכשיו תחכה 40 שנה, זה כבר מאוחר. אז עכשיו נבטבו, ואנחנו נסביר לך היום למה עכשיו, מה הוא יבין בעוד 40 שנה, למה הוא עושה את זה היום. אבל איך הוא יכול לתת עצות, כאילו צריך לפגוש את הילד כדי להבחן מה הבעיה. אז התשובה היא פשוטה. ואז אדריך אותנו בהתאם. אז התשובה היא פשוטה. את אומרת, אבל אם לא פגשת את הילד, איך תוכל להסביר מה צריך לעשות? מאוד פשוט. זה נכון ולא נכון. ברמה הפרטנית, לא פגשתי את הילד, אין לי מושג בדיוק אם מי הוא רב בשיעור, אם הוא רב עם ההוא, רב עם הוא לא יודע, איך אתה יודע. לתאר. אבל זה לא משנה, אבל זה לא משנה. תקשיבי, קודם כל ההורה מספר על הילד. אבל בסופו של דבר זה לא כל כך משנה, כי המבנה האנושי הוא אותו מבנה אנושי. זה לא משנה, ילדים זה אותו ילדים. שיש בעת התנהגות זה בעת התנהגות, ובן אדם מבוגר עליהם ובילד עליהם, זה נובע מאותו דבר. זה לא, אין משנה, אין הבדל. ממקומות אחרים, מדברים אחרים, כן, אבל לא באמת, רופא טוב לא צריך לראות את החולה כדי להגיד לך מה התרופה. אתה אומר לו, זה הסימפטום, אומר לך, תקשיב, זה המחלה, זה התרופה. אם אתה פיזיקאי טוב, אתה יכול לשבת בבית ולהגיד מה יקרה בחלל שם בלי להיות בחלל. אתה אומר, הנה זה, אתה רואה, שם זה ככה.
אז אתה אומר לו, רגע, אבל הרוח זזה במהירות כזאת. מהירות כזאת? אוקיי, שים כזה. אבל אם יש בזה חיסרון גדול, כי אתה לא באמת בלי להיות. אתה מניע, זה הבסיס הנחה. לא, לא, עם השכל שלך. זה הרבה יותר טוב מכלום. לא, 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 זה הרבה יותר טוב מאשר אם אתה רואה. גם כשפוגשת לו. זה נכון. חברים, תקשיבו, אני מסביר משהו. אלה שרואים, הוא אומר, אני צריך לראות את הילד. למה? הוא לא מבין. אז הוא אומר, בוא נראה, לפי מה שאני רואה, אני אגיד. לא, לא. אם אתה לא יכול להבין אותו בלי לראות, אז אתה גם לא יכול להבין אותו גם אם אתה רואה. אם אתה מבין את התהליך כתהליך ברמה השכלית, איך עובד נפש האדם, איך עובד זה, ממה נובע זה, ממה נובע זה, אתה לא צריך לראות אותו. אתה לא צריך שיגיד לך, הנה, אתה רואה, הנה הווידאו, הנה מרביץ, מה זה משנה? אתה חייב להיות אתה מבין את זה. אבל אתה חייב להיות אתה חייב להיות אתה חייב להיות אותו. בדרך כלל זה תשאל את הילד על ההורים שלו, ואם אתה רואה את ההורים שלו, אז... לא! מי שואל את הילד על ההורים שלו? זה את שואלת את הילד על ההורים שלו. אני לא שואלת על ההורים שלו. מה אכפת לי להורים שלו? אני נכון, אני לא... אבל לא אכפת... ולכן זה לא מוביל לשום מקום. מה זה מוביל? טוב, אתה תספר לי כמה את שלך גרוע, אני אשאל את הילד מה ההורים שלך עשו לך, ואז עכשיו בנבנו למה אתם רבים. מדהים. זה לא אומר כלום. זה לא נתן שום דבר. אני יודע שאתה רואה, שזה אני אומר, לא, לך? אני יודע. אני יודע את זה. אתה מבין מה התכוונת? אני מבין מה התכוונת. אני יודע מה התכוונת. טוב, בסיכומו, הוא הבין לי, אתה יודע מה הוא התכוון. רק אם אתה, הילד, רק אתה יכול להבין מה הילד חושב. אתה חשת היכולת. כן, אני מבין. ניכנס לזה, כן. אני אגיד לך יותר מזה. טוב, אפשר לפתח את זה. אני סתם מבין דבר, בוא נפתח את זה, בוא נפתח את זה. יודעים מה? בוא נפתח את זה. בוא נפתח. בוא נפתח. מה הוא אמר? הוא אמר, כדי להבין את הילד, אתה צריך להיות הוא. שאלה אם זה הוא. לא ילד. לא, זה הוא. אני זה הוא. מי הוא בכלל? זה בדיוק מה שקראתי. כן, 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 אני טופל. עכשיו, לא, אני רוצה להבין שזה הילד, שזה לא מופשב מילד. שנייה. כדי שהורה יוכל לעזור לילד שלו, הוא חייב לזהות, נגיד שילד אין לו קשב, יש לו הפרעות קשב וריכוז. כדי שהורה יוכל לעזור, הוא חייב לראות איפה אני כהורה יש לי הפרעות קשב וריכוז, ואיך אני מתמודד איתם, ואיך... אתה חייב לראות את הבעיה שלו אצלך. אם אתה לא מצליח לראות את הבעיה שלו אצלך, עבור. נגיד שילד שלך אלים, תבדוק איפה אתה אלים, למה אתה אלים, לא איפה היית אלים, איפה אתה אלים היום, למה אתה אלים היום, תבדוק. אתה יכול לעזור לכולם, כי אתה... אני הכל, אני גם יותר חכם מכולם וגם יותר טיפש מכולם. מה שאת רוצה, רק יותר מכולם. סתם, אני במקסימום, לא משנה של מה, של הבעיות ושל הפתרונות. זה מה שקבעתי הוא. עכשיו, שמישהו בא אליי נגיד עם איזה מחשבה, אני חושב יותר ממנו. מה שהוא חושב לא יודע מה, אני כמוהו רק קצת יותר. אז אני מנתב אותו לכל ה... אתה מבין, נגיד שבא מטופל, שהוא מפחד מאיזה. אתה מפחד מזה, אני מפחד מדברים יותר גרועים. בסדר? אז אני נפתוח גם את זה. הפרעות קשב וריכוז, הכל, יש את כל הבעיות, יש את כל ההפרעות הנפשיות וגם את כל הפתרונות. אבל זה לא שאתה אומר לו מה אתה פחד מזה, אני פחד יותר, אתה פשוט אומר לה... אולי אני כן אומר לו. אני שואלת, לא קובעת, אני שואלת. לא, זה גם לא משנה מה אני אומר לו בכלל. זה לא משנה מה אני אומר לו. אני אומרת, התהליך שאתה עושה עם עצמך, אז אתה... אני לא עושה עם עצמי שום תהליך, אני רק מנסה למצוא מה דרך הקצרה ביותר להוציא אותו החוצה. זהו, יש לו במבוך, איך שולפים אותו, עושים אותו בחוץ, שירגע, זה הכל. לא, אבל אז אנחנו עוברים נושא, אני אדבר איתך על זה. אבל אנחנו עוברים נושא, אני רוצה לדבר על זה. אני לא תסתור את זה. אם זה חשוב, מה? אז אנחנו... ככה אמורים. רגע, אני רוצה לסכם. למה אתה שולף אותו? לא יודע. אני רוצה לסכם. בקיצור, בוא נסכם את הנושא הזה. ההורה צריך לבוא. והוא ילמד שיעור איך להבין את הילד, איך לטפל בילד, איך להסתכל על ההורה דרך העיניים. כאילו, מתי קרה שההורה יסתכל על עצמו דרך העיניים של הילד? שהוא אמר, הנה, זה מה שהילד חושב עליי. זה כשאני אמרתי לילד ככה, הוא הבין ככה. והוא פעל ככה כי הוא חשב... כאילו, זה כמו נגיד שבחנויות, נגיד שמעצבים קניון, או נגיד מעצבים חנות ילדים, אז מה שמקצוענים עושים, הוא פשוט יורד לגובה של הילד, ואומר, רגע, הילד מהגובה הזה, מה הוא רואה? אין זה ככה, מקצוע נושא, כי הוא אומר, אני חושב שילד צריך לראות את זה ככה. לא, לא, שב בגובה של ילד, תבדוק מה גובה של ילד, מה הוא רואה. עכשיו, כמה פעמים ההורה באמת מבין, ההורה כבר שכח שהוא היה בבית ספר, אבל ההורה צריך לחזור לחוויה שהוא עצמו בבית ספר, שהוא עצמו עם הרצונות של הילד, שהוא עצמו, אבל איפה הוא יודע מה הוא זוכר, מה היה, מה הוא מבין. והילד אומר, אבל אני לא הייתי כמו הילד שלי, אני לא זוכר, אני בזמנו, לא, בזמננו, אנחנו היינו ילדים טובים, הילדים האלה הם אנשי פרא, נכון, אתה כל כך טוב, הילד שלך מופחה, נכון? בעיה רצינית. אז באים, ואז אני יכול לעזור לבן אדם לראות
דרך העיניים לראות את העולם, כאילו בוא הנה, שים את המשקפיים האלה, עכשיו אתה רואה, זה מה שהילד שלך רואה. עכשיו תוריד, זה מה שאתה רואה. עכשיו בוא נבדוק איך עושים סנכרון. זה הרב. טוב, זה הבנו את הנושא. אם תוכל... על זה, רגע. סנכרון. אה? אתה מה, אתה מה? סנכרון. הכוונה היא קודם כל שתראי מה הוא רואה, מה המטופל רואה. למה לא אתה חדש מה הוא חושב? הרבה שאינה מה הוא חושב, נכון? לא. מה זאת אומרת? מעניין, כן. כן, כן, אבל חייב, זה לא רק מעניין, זה חייב. אם את רוצה לעזור לבן אדם, את חייבת לראות מה הוא רואה. הוא צריך לדעת מה אני חושב? לא, קודם כל מה הוא רואה. קודם כל תדעי מה הוא רואה. עכשיו תחליטי מה אני רואה. עכשיו איפה נקודות החיכוך. עכשיו בוא נראה, אפשר ליצור את המה, אי אפשר ליצור את המה, איך ליצור את המה. נקודות חיכוך והתאמה, איך עושים את המה בין שתי... מאוד פשוט. הוא רואה את העולם ככה. אני רואה את העולם ככה. אוקיי, במה אנחנו רואים את העולם שונה? וזה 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 וזה. אוקיי. למה הוא רואה את העולם ככה? אוקיי, נרכיב את המשקפיים. הוא רואה את העולם ככה כי ככה. למה? אני רואה את העולם ככה כי ככה. אוקיי, עכשיו, האם אפשר, האם אפשר לגשר בין נקודת המבט שלו? האם אני יכולה לגרום לו לראות את... את חושבת שהוא... לגשר. לא... האם אני יכולה לגרום לו לראות את העולם דרך שאני רואה את העולם? או שכן, או שלא. האם כדאי? האם כדאי? אם אני רוצה, אולי אני צריכה לראות כמו, אולי בסוף תהיה כמו בכלל. איך ידעתי? יש אנשים, יש גם כאלה, ויש כאלה שאומרים, אני לא יכול להשתגע מטופלים, כי אני משוגע יותר מהם. כן, מה רצית להגיד? רציתי לבקש שתעלה את זה לאתר, את הקטע הספציפי הזה, שנוכל להראות... מה אתה דואג? בסדר. לאנשים שזה מתאים להם. אוקיי. טוב, הנושא הזה הבנו אותו.